לזכר קדושי השואה בשנות תש"ה. סמטה בגטו תור ללחם. בוקר טוב שרה, עדיין את עומדת? אמרו שיתנו לחם, עומדים, אז גם אני עומדת. היי, גרמנן שכמוך, מה אתה נדחק? למה אינך נכנס לתור? שמעת? היום שוב ירו בשני יהודים על יד הבית. שמעתי, האצ"מן הג'ינג'י אמר שמו, יורה עשרות יהודים בכל יום. אתמול כשירה בשתי אנשים ליד בית החולים ברחוב דרבנובסקה, פרץ לו בצחוק לתוך קנה הרובה וצרח שלא יתלה את הכלי על הכתף עד ליהודי מספר 1000. מגפות גדולות בגטו, מתים בהמונים. חיים נוסע בעגלה שלו, מלאה מתים. בוקר הוא עובר בסמטאות הגטו, וליד כל בית מחליט. יש כאן איזה מתים? אין בית אשר אין שם מת. הגירוש הגדול, יותר מ50,000 יהודים מוצאים מן הגטו. רעב היום בגטו, מנות מחלקים, 50 גרם סלק בהימות לגולגולת. סכרין אמיתי סכרין, 24 חתיכות 10 פרוטות סכרין, סכרין אמיתי סכרין. כך מהדהד קולו של היתום המסכן, ערב ברחוב מרדכי הגבאי בשעת החזרה מן עבודה. סכרין אמיתי סכרין, 24 חתיכות 10 פרוטות סכרין. עלים של צנון, עלים של סלק, חבילה בשני מרקים, הביטו הראו את החבילות השלימות. עלים של צנון, עלים של סלק. הסכין נוסע. עמוד כאן! משטרה, היכן המשטרה שלי? יהודים, בואו הנה אדבר לכם. למעלה משנתיים סיימתי את הגטו. הכל עשיתי למענכם. אוכל יש לי די ועבודה לי עבורכם. רק דבר אחד ולא טוב. הרשות שלחה אותי להודיע לכם שהולכת למסור את ילדיכם. ילדים זקנים וחולים אין להם מקום בגטו. והנה צר ואין דרך, מן גזירה היא שכזאת ואין לי בתורה. רחמנות יהודים, שלא נגיע לצרה גדולה מזו, הקריבו את אבותיכם, את אמותיכם ואת ילדיכם. הלא ידעתם, בניתי מושבות ילדים, בתי יתומים הקימותי, את כל חיי הקרבתי למען הילדים, וכעת עליי להרוס הכל כדי לקיים את הגטו. כי לגטו הכנסתיכם, ומן הגטו הוציאכם. סע. מה תזכה שם החרף הקשה? מה יוכל עוד לומר לנו העבודים? רוחצתי חיים, משקנו מים, נותן תהבל, נותן הכל. עשה הגטה והמגטה והעם מושך פעול. אבל זיכרונו יהיו הלוואי. רחמון היהודים יקרים כמה פרוטות חתיכונת של סלק. לא לחם חס ושלום לא אבקש. אני יין של הזמר בחצרות. תנו דבר מה פרוטות כסף פרח צנון. יש לנו רומקובסקי, איש הנקמה, עוד נזכה לאכול בגטו לחם וחמה. בימי היגון משמשו ובאו, ברחובות הגטו הכל סגור ושומם, השערים נעולים, יהודים מבוהדים מטפסים מבית לבית, מסתתרים בחורים, ברובות ועשן, במרתפים ועל גגות. האקציה היום ברחוב מלינרסקה. אברינלי, לבש את החוצה, שים לך את המקטורים בתרמיל, קח איתך הסוודר שלא תצטנן בחורף, אם יפרידו בינינו חלילה, זכור תזכור אברינלי, שיהודי אתה, שמור את הקדיש
אבל אבא, רשרוש העגלות נשמע מבעד לחלון, ירייה באוויר וצבחת רעיד. אולס! רונטה! טף ונשים, מר וזקן עם תינוקות רכים בזרועותיהם, מתייצבים ברחוב לסלקציה. והבית במלינרסקה נשאר ריק מאדם, הדלתות פתוחות, כל חדר חורבה שוממה. מיד המטלטלים מפוזרים על הארץ, לבנים בגדים וכלי מיטות. באחד החדרים 3 צלחות מוכנות על השולחן, על הקיריים מרק של צלק לבן עומד ומתבשל. מתחת לקר ילד מתחנק, מעיני האויב הסתירה אותו אמו. בחדר אחר עיני חלק מציצות בתוכבית של כרוב. שוטרים במגפיים עולים בסערה על המדרגות ופרוזדורים, מחפשים והופכים, הורסים קירות ופורצים ארונות. הנה הם כבר סוחבים אחד מתחת למיטה. אחד מהם הבחין בילד שבחבית הכרוב, והילד יצא בתחנונים. אדוני, יש לי 2 מנות לחם שלי ושל אמא, קח לך אותם, רק תשאיר אותי, אני עוד רוצה לחיות. במטה ברחוב העגלות כבר טעונות חולים חלשים וילדים. כמה זקנים עטופי תפריחים עולים על העגלה ובידוי על שפתותיהם. קולות הילדים בוכים בהמונם, פושטים ידיהם הקטנות והרזות לשמיים, וביניהם עוד מבט אחרון אחד. האימהות מתפרצות עליהם, דוחפים אותם באכזריות ומשליכים אותם בחזרה. הרכב זז ומתרחק, והאימהות תולשות שיער ראשן, פוחרות אצבעות ידיהן ודופקות ראשיהן בקיר. ובגמר האקציה מרגיעים את הכאב במנה של כרוב וחצי קילו קמח לנפש. וכך עברו שוב 2 שנות עינויים וייסורים בגטו. אמרתי לך שאין לנו תקווה. מה זאת אומרת? את כולנו מוציאים. עכשיו שמעתי בתור שמחסלים את הגטו. נו כן, הרי ידענו שזה יהיה הסוף. מודעות ברחובות, עוד מנת תפוחי אדמה קילו 1 לגולגולת. שימו לב, מי שלא קיבל את המנה האחרונה יקבל חצי קילו תוספת. על החתום זקן היהודים בליצמנשטט מרדכי חיים רונקובסקי. הודעה שנייה, ראש מנהל הגטו הנס פיבו ומפקד העיר פון ברטפיש ינאמו בפני היהודים ברחוב לוטומרסקה 13. בואו בהמוניכם. על החתום זקן היהודים בליצמנשטט מרדכי חיים רונקובסקי. נו, מה אמר שם ביבו? שמעת? שמעתי. ביבו נשבע בחיי ראשו ששרה אחת לא תיפול מראשינו, ומותר לקחת עמנו הכל, מכשירי עבודה, מכונות, לבנים, בגדים ורהיטים. את הגטו מעבירים לסקסוניה. ועוד אמר ביבו שניקח איתנו כלים, כי בסקסוניה אין כלים. צאו בהתפתחות, אמר ביבו, שוב אין זו שנת 1942, כך אמר. השלטון הגרמני מעריך בכבוד את הישגי היהודים בגטו. המחוז ברטיגאו ובייחוד ליצמנשטט התנגדו לאויב בכוח נמרץ, ואין הגטו מצויה בחפירות. פתחו החלונות ותשמעו את הולכי הרוסים. הרוצים להרג מפצצות, או שרוצים להמשיך בעבודתכם ולהיות מוגנים עד סוף המלחמה, אמר ביבו. ומי שיתייצב מרצונו הטוב בהיכנסו לרכבת יקבל כיכר לחם וחצי קופסת ריבה. האשמה אני לבחורי הפקר ממפעלי המתכת שרוצים לצאת בגרזינים ובסכינים נגד השלטון המזוין? חלוצים בולדאים, אנשי הפקר, אני אומר לך. אני אתייצב, אך אני אעשה כמוך
אין ברירה. הודעה אחרונה. כל המסתתר בגטו ולא יתייצב למשלוח ייענש עונש מוות. הרסת את הכל, שלום. כן, הרסתי הכל. אני נותן לך לעשות. כאן יש לי הטלית ותפילין, אמותי השבת, מעט לבנים, ספר שפת אמת, וקופסת הבשמים, ירושת הסבא ז"ל. בשעה טובה ומוצלחת, ריבונו של עולם. שלום ורבקה מנשקים למזוזה ויוצאים את הבית. ברגע שבגטו כבר מוכנה הרכבת המכונה יודן אקספרס, 70 קרונות מסע, בכל קרון עד 100 איש, על כל המשלוח משמר כבד של אספס. השמש עוד מעט ושותה, האנשים חוטפים עוד מבט לנגדם אל בית הקברות היהודי, אל המצבות המיוחמות הנשארות בגטו. על הקרונות שמים חותמת והרכבת זזה. חבורת צעירים מיואשים שבקרון נפרדים מן העיר לודז' ושפתותיהם דובבות את שירם האהוב. שהיו שרים כה רבות בכל פגישת רעים במחתרת. ציון מה נהדרת, אצלנו חושך שם אור תפארת. שם השמש שבעתיים, וכאן הלב יוצא ירושלים, לארץ אבותינו. בתוך הקרונות חושך צל מוות, והנה מהומה, אין מקום לעשיית הצרכים. אוויר הרע הולך ונדחס, מחנק. האנשים מתפרצים בכל כוחותיהם אל האשנב הקטן ופתחים ושורג לנשום מעט אוויר. טיפת המים האחרונה בקרון קלטה ואיננה. אישה מתעלפת, אין במה להצילה. מאבק בלהות בקרון. תחנת בורשקוביצה, הרכבת נעצרת. מתוך הקרונות אנחה נשמעת. מול המשלוח עומדת רכבת אחרת, וממנה שיר פולני בוקע. Generalne stają zorze, Tobie ziemia, Tobie morze. הלו, מאין אתם? מברשה! ואתם יהודים מאין? מלודז'. נוסעים יחד! שוב הרכבת נוסעת. כבר עבר חצי הלילה. האנשים שוכבים בקבוצת כוחות אחד על גבי שני. זה גונח וזה מתנוח. הרכבת עוברת על פני תחנות קטנות המוארות אור בהיר, המגדירות צללים מבעד לאשנב הקטן על הצפנות הלבנים מסית. יהודי אחד שוכב מכוות כפקעת ומתמיד בתהילים בעל-פה. העולם הארץ כבושה ישבני גם בכי בדברי אבל בינתיים חתני נגרסיים נגשם שלוני שולדיים דברי שיר. בקרן זווית שני יהודים משוחחים בפוליטיקה. אני אומר לך שלמה ששום דבר לא יעשו כבר בנו. שער בנפשך, לובלין בידינו, כלומר בידי הפולנים. הצבא האדום צועד על כבישי קלץ. בעלות הברית
החלו לפלוש. אני אומר לך שלמה, עוד נזכה להפתעה, עוד ישיגו אותנו בדרך. מסכן, דקלן שכמוך, מי יודע לאן מובילים אותנו. כבר עלה השחר, אור הבוקר בוקע מספקי הקרון, הרקיע מזהיר במרחבי האופק. נו שלום, מה אומרות שם הבריות? יש מי שמכיר את הדרך שמובילים אותנו? מי יודע, עכשיו שאלו לי עיקר אחד שיצא במחרשתו להיכן מובילים אותנו, אז הראה באצבע כלפי השמיים. לך ונחש למה הגוי מתכוון. הרכבת סוטה מן הנתיב הראשי, נכנסת למסילה אטומה, פונה שמאלה, הדרך חשודה. מרחוק כל השטח כולו מבודר בתיים, תמרות עשן נפלטות ומתגלגלות מערובות, רושם המקום כאין עיר תעשייה. תעלת מים ושוב גדר גבוהה עם תיל דוקרנית. הרכבת מאיטה את מהלכה ונעצרת. מגרש ריק, מצד שמאל רציף שומם, מסילת הברזל קטועה, מחסום, לא ממשיכים. הקטר נותק וחוזר לו, הקרונות עם האנשים נשארו על פסים חלולים. כבר שעת 12 בצהריים, השמש לוהטת על גגות הבכים, החום עצום, אנשים משליכים בגדיהם מרובם, זיעת מוות מכסה את הפנים. נחנקים, יוצאים מן הכלים. מים! אולי מים! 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 אולי מים! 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 צלצול מפתחות, צלבים נהירים, מסלקים חותמות הקרונות. Achtung, Achtung, הקשיבו, הקשיבו, כל המטען נשאר בפנים, אל כולכם לצאת. כל המטען נשאר בפנים, אל כולכם לצאת. אנשים מתפרצים ורצים מהקרונות בנימה אחת, רצים כמטורפים, מקלות מצליחים, זורקים משליחים, ילדים בוכים בכי תמרורים. אמא! אמא! תתכתב אותה משיות. וממולם התזמורת מחרישה אוזניים בצלילי הסימפוניה התשיעית של לודוויג ון בטהובן. כל האנשים אחים. שקט! הריני מודיע בהכנעה משלוח 22 מליצמנשטט 4,600 יהודים. ועל כריסטו, בן כמה אתה? בן 63. עבור לצד שני, אתה בא להראה. ובן כמה אתה? בן 14 שנה. דבר בקול רם! אתם נמצאים במחנה אושוויץ המפורסם? כאן מדברים בקול רם. 14 שנה. ומה איתה? אני החלטתי ללכת עם ילדי, שנינו יחד. מרחו בספירה, אף אויבינו התנגדו לבקשות כאלה, נכון? also, אתם תינוקות, אתכם יביאו במכונות לגן עדן שלנו. ואתם, כלבים, ערלים, אחמץ! Let's go right here! שני שערים, אחד משמאל ואחד מימין. בשער השמאלי, בחצר המשריפה, קבוצה אחרונה כבר עומדת מופשטים ערומים.
הזונדר קומנדו מריץ במקלות את כל הקבוצה לתוך התאים. מצטופפים זה בזה, ילדים מתרקים על אמותיהם. הדלתות נסגרות, סגירה הרמטית. ובשער הימני, על מגרש החיטוי, בחלה, ריצה, משליכים הכל מנייד, רונצים ברגליים על כל מיני מטבע. 12 חביות של בנזין כבר מלאות זהב וכסף, ואנשי קאפו ו-SS מרביצים על הראשים עד שנופלים זה על זה. אוי גברת! אלו כמהר ואת תצפול! תשמע לסת תגיד כנראה, מסתר לי את הכל! אנחנו פשוט... אקטום! הקשיבו! הוציאו זה הפה! כל זהב וכסף שעולים בידי זהב, הכל לחביות של בנזין. אלמנטים, אלה מוכנים. במאוחר בלילה מובילים אותם מגולחים, שבורים, קפואים, שן נוקשת שן, לילה אפל. לשונות אש מערבות מסביב מגימות את שחור השמיים. שואלים את הקאפו המוביל, מהלהבות האלה בשמיים, אמור לנו. עונה שמולית מבלוק 4. קצינים שכמותכם, אלה הם אבותיכם, אמותיכם, אחיותיכם, אחיכם וילדיכם הבוערים באש. אך אתם מועמדים להימל קומנדו הזה, לחברה עלי על השמיים הזאת. והרחי כתיבת קול, התהדו צעדים נוקשים על אבני הדרך. Good.